שתי ההרצאות הבאות, זאת של היום וזאת האחרונה שתהיה בשבוע הבא, בעצם עסקות בארצות הברית שכולנו מכירים, הן פחות היסטוריות, משום שאין לנו כל כך פרספקטיבה להעריך את הדבר אחרי שהדברים התרחשו. בעצם רוב הדגשים שלי בהרצאות הבאות יסכים בדברים שהם בהתרחשותם, הם עוד לא הסתיימו ועוד לא קיבלנו איזשהו פרספקטיבה נאותה כדי להגיד עליהם דבר קצת יותר משמעותי מה שהעיתונאים אומרים כל יום. מבחינה מסוימת זה הרצאות של עיתונאים עם פרספקטיבה היסטורית, אבל אין לי הרבה מה להוסיף על מה שאתם יודעים מהעיתונאות. מה שננסה לעשות זה לעשות בזה קצת סדר ולארגן את זה לפי כמה קווים שאולי יספקו תובנות, באמת להבין את ארצות הברית שמסביבנו, את ארצות הברית של עכשיו, של הדור האחרון. כך שאני כבר מזהיר שלא יהיו פה איזה שהם גילויים גדולים מבית מדרשו של ההיסטוריון. יכול להיות שיהיו פה איזה שהן תובנות מעניינות ופרספקטיבות חדשות, והכל בערבון מוגבל, משום ש... אין לי את הממד ההיסטורי להגיד, ההיסטוריה הוכיחה שצדקתי. כן. היא גם לא מכיחה כלום, לרוב היא שקטה לחלוטין, עד שמישהו לא מדובב אותה, ואז הוא מדובב אותה כפי שהוא רוצה. לכן יש פה בעיה. אבל הבעיה היא אחת וכמה וכמה שעסקים באמת ב-contemporary history, בהיסטוריה של הזמן ההווה, של זמן ההווה, שזה מה שאנחנו נעשה בשבועיים הבאים, שבוע הזה ובשבוע הבא. ולטוב ולרע, אני מניח שפה תגלו כל מיני דברים שאתם כבר יודעים, ומצד שני אולי גם תקבלו איזה שהם זוויות ראייה חדשות ותובנות אחרות, שבכל זאת יכולים להוסיף למה שאתם כבר יודעים. אז בפעם אני קורא להרצאה של היום, ככה בפרפרזיה על מושג סדר עולמי חדש, כאי סדר עולמי חדש, אפשר גם להוסיף אי סדר עולמי, אי סדר, לא רק עולמי, גם אמריקני, גם אי סדר חברתי, גם אי סדר תרבותי, גם אי סדר מנטלי. וראשי הפרקים של ההרצאה הזאת בגדול יעסקו מהרגע שקורסת המערכת הסובייטית, בארצות הברית נמצאת כביכול בניצחון במלחמה הקרה, איך זה מקרין על הפוליטיקה האמריקנית הפנימית, ברגע שהיריב העל קרס, מה זה אומר לגבי מערכת הכוח בפנים. נעסוק בעיקר בשנות ה-90, כי אלה השנים שבהם, כלומר זה בין קריסת ברית המועצות ב-89 לבין ההתקפה על מגדל התאומים בספטמבר 11, 2001, וזה יאפשר לנו גם קצת להתמקד על ממשל קלינטון, שהוא בעיקר, הוא עוסק ברוב שנות ה-90, אם כי גם ממשל בוש האב קצת עוסק בשנות ה-90. ואחר כך נעסוק בשני נושאים שהם חורגים משנות ה-90, הם התחילו כבר קודם, הם ודאי אחר כך, הם ודאי איתנו, וזה המפנה החברתי שעובר את החברה האמריקנית, ובאימפליקיישן גם החברה המערבית כולה. מגמות דמוגרפיות, מגמות כלכליות, מגמות של רב תרבותיות, ובסוף נעסוק באמת בדבר האמורפי הזה שנקרא פוסט-מודרניזם, ומה זה מייצר מבחינה תרבותית לטוב ולרע. אם נספיק הכל, גם נגיע בסוף לבחירות 2000, שהם איזו אינדיקציה מאוד נחמדה לחוסר כיוון וחוסר מצפן. ואם לא, נעשה את זה בפעם הבאה. מה עשיתי? אוקיי. בפעם הקודמת סיימנו במפה שהראתה את הניצחון הגדול ביותר בהיסטוריה האמריקנית שנשיא אי פעם עשה, וזה רונלד רייגן בבחירות הנשיאות השניות, 1984, בחירות שבהן הוא זכה כמעט בכל המדינות, ויש איזו הרגשה ששוב פעם אמריקה נמצאת על הגל הטוב, האינפלציה
צומצמה לחלוטין, הדולר חזק. נכון, יש גירעון תקציבי מטורף שאף אחד לא מבין אותו, אבל מה אכפת לנו? בגדול, כפי שאמרתי, העניים ננטשו, מדינת הרווחה צומצמה, העניים נעשו עניים יותר, זה גם נראה ברור יותר באמצעות שאנחנו מסתכלים על ההומלסנס והסטריט פיפל שמציפים את כל רחבי ארצות הברית. העשירים ודאי נעשו עשירים יותר על ידי כך שקיצצו להם במיסים וקיצצו להם ברגולציות ונתנו להם אפשרות להרחיב את שולי הרווח שלהם, וגם הם יצרו את הבום הגדול שהתפוצץ רק ב-2008 של הכלכלה הפיננסית, שהיא זאת שמניבה הרבה רווח וגם הרבה מזכורות ענק וטירוף מערכות כללית ואי שוויון. המעמד הבינוני, זה הדבר החשוב, האם הוא גדל, האם הוא קטן, האם הוא היה מבסוט, האם הוא לא היה מבסוט, פה יש ויכוחים מפה עד הודעה חדשה. בגדול אני חושב שהוא היה מבסוט. עובדה שהוא בחר ברייגן, עובדה שהוא תמך בו. וההרגשה הטובה הזאת כנראה היא הרגשה טובה, אם יש מאחורי הבסיס או לא, כבר דיברנו על זה בפעם הקודמת. מכל מקום, הקדנציה השנייה של רונלד רייגן מאופיינת באיזשהו הורדת הרמה הרטורית במאבק נגד ברית המועצות, כי ברית המועצות היא כבר לא יריב. אנחנו יודעים שמה שקורה במהלך המחצית השנייה של שנות ה-80 בברית המועצות, זה תהליך של, קיבל את השמות המוזרים האלה, פרסטרויקה וגלסנוסט, אבל זה תהליך של רפורמה עמוק, שכנראה לא מצליח להחזיק את המערכת הקומוניסטית, כפי שאולי גורבצ'וב רצה בתחילת דרכו, אולי גם הוא מבין שאין לזה עתיד. כלומר, מערכת ששקרה לכולם כל הזמן בשם איזה שהם אידיאולוגיות על ותיאוריות חילוניות, שכנראה לא היה מאחוריהם שום דבר, שכנראה גם פעלה בחברה חקלאית, קדם תעשייתית, שכדי לממש את האידיאולוגיה הזאת היה צריך לעשות המון זוועות והמון פשעים נגד האנושות. היא קורסת לאו דווקא בשלב הפשעים, לא בתקופת סטלין, היא קורסת בשלב הסטגנציה, בשלב הבירוקרטיה, בשלב שהכל לא מתפקד. נדמה לי שאמרתי, כלומר, אולי הסימבול לקריסה הזאת זה אותו מטוס קטן שאיזשהו טייס גרמני חובב, טס מגרמניה ונחת בכיכר האדומה בלי שהם מנגנוני הרדאר של המעצמה הגדולה ביותר בעולם בכלל זיהו אותו. רעב, תרבות של עצלנות, הריסת הסביבה, אי אמון אחד בשני. לא ניכנס לסיבות העומק שגרמו לקריסת ברית המועצות. מהזווית האמריקנית, נתנו להם סולם. נתנו להם סולם לרדת. נתנו להם סולם לקרוס בשקט. כן? נדמה שפה מדיניות החוץ, גם של רייגן בתקופה האחרונה שלו, בקדנציה השנייה שלו, וגם של ג'ורג' בוש האב יותר מאוחר, אפשרה לתהליך הזה, שזה תהליך היסטורי מדהים של התפרקות מעצמה, להתרחש יחסית ללא אלימות בלתי רגילה. נכון, פה ושם היו קטעים של אלימות, רומניה אם אתם זוכרים, אחר כך יוגוסלביה וההתפרקות שלה, אבל בגדול שאתם מדברים על, חושבים על ההיקף של הדבר הזה, מערכת עולמית שלמה, קורסת במהלך קצר של 3-4 שנים. קודם כל הקריסה הפנימית, התפרקות ברית, קודם כל הקריסה החיצונית, התפרקות הגוש המזרחי, והסוף בעצם החלוקה הזאת לשני גושים, ואחר כך הקריסה הפנימית של ברית המועצות, ופירוק ברית המועצות, והקמת רוסיה, וכל זה בתהליך יחסית קצר. עכשיו, מהזווית האמריקנית, יש ויכוחים אם אמריקה באמת היא זאת שבגללה הסיפור קרס, רוב המומחים יגידו שרק באופן עקיף, אבל ברור שבתהליך הקריסה אמריקה שיחקה תפקיד יחסית אחראי, שלא לתת לעסק הזה להתפורר לחלוטין ולהביא למהומות בלתי רגילות, ומצד שני לאפשר לו לרדת, לאפשר לברית המועצות אכן לרדת מהבמה ולהתחלף במעצמה אחרת, פחות או יותר, שתשאיר את העולם אמריקני. זה התחיל עם רייגן וסדרת ההסכמים, ה-INF, לצמצום הנשק הגרעיני, שהוא כבר ב-87 מתחיל, ונותן את ההרגשה שאפשר להמשיך בתהליך. הוא ימשיך אחר כך עם ג'ורג' בוש האב,
שהפך להיות נשיא ארצות הברית מ-89, כנראה כבר פעל קודם, היה בכל התהליכים האלה של ההסכמים, צמצום הנשק והסכם סטארט, שבעצם סיים להלכה את המלחמה הקרה. לפני שנדבר על התוצאות, תרשו לי רגע ללכת אחורה להוגים ליברליים שכבר בשנות ה-50 אמרו שבמלחמה הקרה ינצח הצד שיפסיד יותר מאוחר, כלומר ינצח הצד שיפסיד שני. כי במלחמה הקרה אין מנצחים, פשוט צריך לדעת מי יפסיד ראשון. מי פשוט יקרוס נוכח כל המאמצים הכלכליים והחברתיים והפוליטיים והאידיאולוגיית העל שהוא מציג, כדי ברגע שהוא לא יכול לממש את כל ההבטחות האלה, האם תהיה זה ארצות הברית או תהיה זה ברית המועצות. ורוב המומחים האמריקנים אמרו שארצות הברית יש לה פוטנציאל להפסיד שני, כלומר לא להפסיד, כלומר שהצד השני יפסיד קודם. על ידי כך שלא שהיא תנצח, על ידי כך שהיא תלחץ את הצד השני להתפרק ולהתרסק בעקבות הסתירות הפנימיות שהוא לא יוכל לממש, בעקבות הדברים שהוא לא יוכל להציג. וזה אמרו כבר בשנות ה-50, כולל קנן, אותו אדריכל של המלחמה הקרה, שאמרו לו, טוב, אז מה, אז אתה לא ננצח? הוא אמר, לא צריך לנצח, צריך סבלנות כדי שהצד השני יתפרק. וכפי שאתם זוכרים, אלוהים נתן לקנן 100 שנות ימים, והוא הצליח, וב-89 קנן נועם, על זה הנה אמרתי לכם, כן. אכן הצד השני קרס. כמובן, אחר כך יבואו אנשים שיגידו, זה לא סתם, הצד השני קרס, כי רונלד רייגן בעצם הבין איך אפשר לדחוף את הצד השני לקריסה, כל תוכנית מלחמת הכוכבים, כל תוכנית ה-Star Defense Initiative הזאת, היא זאת שלחצה את הסובייטים לפינה שהם לא יכולו לצאת ממנה, ואז באמת הם התרסקו. אני אישית לא מקבל את זה, כמו רוב ההיסטוריונים, אבל יחד עם זאת אני יכול להכיר בכך שגורמים שמרנים שהריצו את רייגן, נתנו לו גם את הדבר הזה. אז הוא לא רק שינה את הכלכלה ובלם את האינפלציה והביא לי צמיחה, אלא הוא גם הביא לי קריסת ברית המועצות, שזה קצת מוגזם. ויחד עם זה, ברגע שהעסק התחיל, אז כן, רייגן בבוש האב, במדיניות יחסית אחראית, אפשרו לו תהליך הזה לקרוס, מבלי שההשלכות שלו היו קטסטרופליות על העולם. ואנחנו נכנסים למעבר על התהליך האמריקני, איך האמריקנים מסתכלים על התהליך הזה. מבחינת ארצות הברית, הפירוק של ברית המועצות היה באיזשהו מקום תהליך שהם לקחו אחריות חלקית, הם ניהלו את תהליך ההתפרקות, אני חושב, בצורה יחסית אחראית, והתוצאות הן שאנחנו למעלה מעשור שבהן אין לארצות הברית יריב על אידיאולוגי שגם מגדיר את הזהות האמריקנית. וקץ המלחמה הקרה זה תופעה גלובלית שמי שיצא נזכר ממנה אולי יותר מכל זה העמדה הליברלית הדמוקרטית שארצות הברית מייצגת בעולם החל ממלחמת העולם השנייה. המלחמה הזאת גם המשיכה, בעקבות המלחמה הקרה גם ברית המועצות עצמה קרסה, והפכה להיות בעצם מדינה למכירה, שנקנתה מהר מאוד על ידי האוליגרכים, שהשתלטו עליה ושולטים בעד עצם היום הזה. בזה סיימתי את סיפור רוסיה, כי אני לא מומחה לזה. אבל באמריקה היו אנשים שקראו לזה קץ ההיסטוריה. בארצות הברית, בקרב חוגים אינטלקטואליים שמרנים, נוצרה איזה סוג של אופוריה, שהנה אמרנו לכם, שהנה בסופו של דבר הדרך הקפיטליסטית, הליברלית, הדמוקרטית באופן פורמלי נאמר, היא הדרך המנצחת, היא הדרך היחידה. מי שאלה את זה לדרגות של עיון פילוסופי די מעמיק ודי מאתגר, זה חוקר בשם פרנסיס פוקיאמה, שכתב מאמר בשם קץ ההיסטוריה בעיתון שמרני, ואחר כך המאמר הזה יצר תהודה מאוד מאוד מעניינת בקרב חוגים אקדמיים וחוגים פוליטיים, והפך להיות לספר, והפך להיות כנסים, והפך להיות למין עולם שגור כזה, והטענה המרכזית שלו זה שבעצם הגענו
לא לקץ ההיסטוריה, כי ההיסטוריה תמשיך להתקיים, אלא לקץ המימד הדיאלקטי בהיסטוריה. כלומר, לקץ העובדה, לקץ הדיאלקטיקה שמצמיחה מתוכה את ההתנגדות שלה. כן? כולם הולכים פחות או יותר באותו כיוון, כולם רוצים קפיטליזם, ליברליזם, דמוקרטיה פורמלית, ואין איזושהי אלטרנטיבת על שיוצאת נגד הכיוון הזה. הייתי אומר, הגישה הזאת שלטה בכיפה במשך עשור, ואפילו קצת יותר, עד ההתקפה על התאומים, אני חושב, ובתוך המערכת הזאת היו כמובן ניואנסים ושינויים. פוקיאמה מואשם בזה שהוא הציג עמדה אוטופית, אופטימית מדי, פשטנית מדי. האמת שאם קוראים טוב את מה שהוא אמר, הוא הרבה יותר מתוחכם מזה, הוא לא אוטופיסט, הוא מתגונן על העניין הזה. יש לו גם קטעים שאומרים שזה לא בהכרח יהיה יותר טוב שיש רק כיוון אחד, כלכלי, חברתי, פוליטי, אבל בגדול הוא הדימוי שלו כמי שמייצג את העמדה האוטופית, ובוודאי שמרנים מתונים ושמרנים קיצוניים יותר אמרו, הנה אמרנו לכם, זאת הדרך. אין יותר אלטרנטיבה לעמדה הסוציאליסטית, הקומוניסטית, המלאימה רכוש שפוגעת בקפיטליזם, אין יותר אלטרנטיבה אלא לסוג של דמוקרטיה ליברלית פורמלית שמצליחה פחות או יותר לאפשר קיום הגון לרוב האוכלוסייה, אם כי לא לכולה. מול העניין הזה יש גם תיאוריות יותר פסימיות, עולה מחדש תיאוריה שכבר בסוף שנות ה-80 אדם בשם סמואל הנטינגטון פיתח בשם Clash of Civilization, תיאוריית התנגשות הסיביליזציות. הטענה שלו שעכשיו שהמערכת הפוליטית קרסה, היא בעצם תצמיח מתוכה מערכת סיביליזציות שהם יהיו המקור לקונפליקטים החדשים, ציביליזציה המערבית, הפרוטסטנטית, מול ציביליזציה לטינית, מול ציביליזציה סלאבית, מול ציביליזציה קונפוציונית אסיאתית, מול ציביליזציה אסלאמיסטית. הוא דיבר על מערכות שונות של ציביליזציות ולא בהכרח מערכות פוליטיות כמו הגוש המערבי, הגוש המזרחי. הציביליזציות האלה בהכרח יש להם ערכים כל כך שונים שהם בהכרח יבילו להתנגשות, וההתנגשות לא חייבת להיות התנגשות בין מעצמות על, היא יכולה להיות גם בתוך המעצמה. כלומר, אם יש בתוך מעצמה גם מרכיבים של ציביליזציה אסלאמית וציביליזציה קונפוציאנית סינית וציביליזציה סלאבית וציביליזציה מערבית פרוטסטנטית וציביליזציה לטינית, אז יכול להיות שבתוך המעצמה הזאת תהיינה התנגשויות, ודאי זה יכול להיות גם ברמה של גלובליות. כלומר, המסר הוא קצת מסר הרבה יותר פסימי. וכמובן מול המסר הפסימי המתון הזה, היו גם מסרים פסימיים אנטי-אמריקנים קיצוניים, בעיקר מצד אנשים שראו בכך שנפילת ברית המועצות בעצם הביאה לנפילת הדבר שייחד את אמריקה. כי אמריקה היא אוסף של בריונים ברברים שכובשים את הטבע וכובשים את הקרקע והורגים אינדיאנים וממשיכים להתפשט בעולם, ותמיד יש להם איזה נימוק של איזה אויב על, אמיתי ומדומה, שמאפשר להם לעשות את הפשעים האלה שהם עושים. עכשיו שהאויב על המדומה הזה קרס, אז הם ימשיכו כמובן לעשות את זה, והשלב הבא זה שהם יקרסו. כלומר, באיזשהו מקום אי אפשר לשקר לכל העולם, להגיד דמוקרטיה ודמוקרטיה, ולהיות זה שהורג יותר אנשים מכל אדם, מכל מעצמה אחרת ממלחמת העולם השנייה. כן? ולהשתף בכל מיני מלחמות. זה כמובן עמדות שמאלניות קיצוניות. יש איזה ספר שהוא קצת יותר מתון, שאני כן ממליץ לקרוא מכל הבליל הזה של ה-Un-American Literature, של אדם בשם אמנואל טוד, שכתב ספר שנקרא אחרי האימפריה, שבו הוא מנסה להסביר שכן, אמריקה גמרה את תפקידה, וזה לא ייקח זמן שגם היא תתפורר פנימה בדיוק מה שברית המועצות, והוא מסביר כמה דברים מעניינים. אותי הוא לא שכנע עד הסוף. אבל אם מישהו רוצה חזיונות כאלה, יכול לקבל. אבל כן, הפקס אמריקנה הזה שנוצר עכשיו, שבא כביכול לשלום האמריקני, אפשר לארצות הברית לעשות דברים שהיא לא עשתה קודם, כמו התערבויות די ברוטליות במקומות שהיא מחליטה להתערב בה, וגם להיות מחדש שוטר העולם, ונגיד במלחמת המפרץ הראשונה, כפי שאתם זוכרים, להחליט שהם עומדים בראש קואליציה
כדי למנוע מרודן זה או אחר להשתלט על מקורות נפט של איזה נסיכות זו או אחרת, אני מתכוון כמובן לסדאם חוסיין ועיראק, וגם היכולת להעמיד את כלפי העולם את הדימוי שבעצם אנחנו השוטר האחראי, אנחנו האחראים על זה שלא יהיו כאלה דברים נוראים, ונשתמש בטכנולוגיה שלנו כדי להביא לסיומו של התהליך ולהחזיר את סדאם חוסיין לעיראק ולשחרר את כווית, ולמנוע שכל המזרח התיכון ידרדר למלחמה ולעצור את ישראל מכל מיני תגובות, למרות שפה ושם מטילים עליה טילים, ואנחנו זוכרים את זה רובנו. כן? זה ימשיך אחר כך במקומות אחרים בעולם, כמו פירוק נאטו, או צירוף הגוש המזרחי, צ'כיה, פולין, הונגריה לנאטו, כל הסיפור של יוגוסלביה. כן, אתה לבד בזירה, אז זה הפקס האמריקנה שלך, וגם אתה, אם אתה לבד בזירה, אתה גם זה שעושה את אחרי הרבה אלימות בזירה כדי לשמור אותה יחסית שקטה. וגם לשרת את האינטרסים האמריקנים. כך שהסדר העולמי החדש הזה, שג'ורג' בוש האב כנשיא ארצות הברית נותן את הנאום שלו, הוא על פניו סדר אמריקני חדש. כן? ויש אומרים שהוא מעיד על הניצחון, ואחרים אומרים הוא מעיד על הכוח האמריקני, לא על שום ניצחון, על זה שהצד השני הפסיד ודאי, זה שעכשיו יש כוח, והכוח יש בו שחצנות, והשחצנות יש בה היבריס, וההיבריס יכול להביא לקטסטרופות, ומשני הדברים האלה צריך להיזהר. לכן, שעוברים מהצד החיצוני או ממדיניות החוץ, שבה לפחות על פניו ברור שאמריקה היא מובילה או הביאה להגשמת המאה האמריקנית, מאוד קשה להסביר אם אנחנו כל כך טובים, אז למה אנחנו כל כך גרועים. כלומר, אם אנחנו כל כך טובים, אז למה הנשיאים שלנו כאלה דפוקים, והפוליטיקאים שלנו כאלה מושחתים, ונמאס לי מכולם, והקמפיינים הם נגטיביים, ואני לא רואה איזה מנהיג רציני, והדבר הזה עולה כבר במערכת הבחירות של 88. אחרי הכל, מערכת הבחירות של 88 מתנהלת כשהנשיא המכהן רונלד רייגן, הוא כבר לא יודע מי הוא ומה הוא, הוא כבר באמת בשלבים יותר מתקדמים של האלצהיימר שלו, הוא עוד עושה לזה בדיחות, הוא בא לעיתונאים, הוא אומר לי, יש לי שני דברים להגיד לכם, דבר טוב, דבר רע, כן, הדבר הרע שיש לי אלצהיימר, הדבר הטוב ששכחתי מזה. יופי. אז כן. כן, אז ממשיכים לצחוק, אבל כנראה בשנה האחרונה הוא ממש לא היה בעניינים. הפקידים ניהלו את העניין, והפקידים ניהלו את העניין, כמו שפקידים מנהלים עניין, במקצועיות, במיומנות, אבל ללא דין בחשבון לציבור הבוחרים. ואם פה ושם צריך להגל פינות, ופה ושם צריך לעשות שחיתויות, ופה ושם לשקר לקונגרס, ופה ושם להמציא כל מיני המצאות שאין איזה שום בסיס חוקתי, אז עושים את זה עם פרשת הקונטרה, וכל מיני אנשים ששיקרו, וכל מיני אנשי ביטחון, כמו שאחר כך העידו ואמרו שהם עשו מה שעשו. כלומר, ההרגשה היא שמשהו לא טוב קורה במעצמה הזאת, משהו לא טוב קורה במסדרונות השלטון, משהו שבאמת איזה היבריס שהאנשים שנמצאים במערכת השליטה בטוחים שמותר להם הכל. וזה אחר כך מחלחל גם לבחירות. זה מחלחל לבחירות ומאפיין מאוד את מערכת הבחירות של 88 שקיבלה את השם negative campaign. כלומר, אנשים, כלומר, ג'ורג' בוש האב שהיה אדם כנראה מחובר מאוד לאליטות וגם מוכשר, אבל הייתה חסרה לו חריזמה, הוא היה בטוח שהוא הולך לנצח, והסקרים התחילו קצת להסביר לו שלא בטוח שהוא הולך לנצח, ואז הוא החליט ללכת על מה שנקרא נגטיב קמפיין של השמצת המועמד השני, וזה עבד טוב. והמועמד השני קצת לא כך הבין את הנגטיב קמפיין הזה, והגיב בנגטיב קמפיין, כלומר, בודקים אחד את השני, כן? מה עשית פה, והיית שם, ולמה עשית כזה, ואן אמריקן, ואז ג'ורג' בוש האב גם דיבר על the big L word, שאסור להזכיר אותה, זה liberal. כלומר, זה כמו, אמריקה היא ליברלית, נו, ודאי, אבל liberals זה יהיה אני, אנשים שהולכים מהשנים סמים, הם ב-ACLU, שזה אגודה לזכויות אזרח, וכל מיני כאלה דברים, שזה דבר גרוע, כן? הצעה שאני לא כך ידע איך להגיב, בכל מקום הציבור נקע נפשו והוא הצביע ברגליים, רובם לא הלכו להצביע, כן, ונתנו לג'ורג' בוש
ניצחון ב-88, אבל די קשה להסביר למה אותו נשיא שניצח ב-88 וגם הגיע למדיניות חוץ מאוד מתוחכמת ונכונה וגם היה גיבור מלחמת המפרץ ב-91, הפסיד בבחירות ב-92. אז יש אומרים עוד פעם, הכסף הוא העניין, היה איזה סלייד כלכלי, הייתה איזה מיתון כלכלי שהתברר שכנראה מה שנקרא הפלא הכלכלי של רייגן היה בנוי על קרעי תרנגולת. אבל זה מעבר לזה, עלו כל מיני שחותיות ופרשת הסייבינג אנד לון והגמגום של הנשיא בפרשה הזאת, וכמובן שבצד השני פתאום נוצר, התחילה דינמיקה שהביאה אדם חריזמטי לעניין, ובדרך כל מיני מוזרים כאלה. כן? הפוליטיקה של הזעם והקובלנה התחילה ב-88 במערכת הבחירות של ג'ורג' בוש האב, בניצחון שלו, אבל פעלה כבומרג נגדו ב-92, כי אם מתחילים אז מתחילים. ואז כל אחד מחפש את השני וכל אחד מחפיש את השני וכל אחד זורק לאוויר כל מיני דברים. ובעיקר פתאום יש לנו תופעה של מה שהיום קוראים הפוליטיקה של האנטי-פוליטיקה. באים אנשים שאומרים תבחרו בי כי אני לא פוליטיקאי. בדמוקרטיה. כן? שזה מתחיל להגיד לנו משהו על איזשהו איבוד מצפן ואיזשהו חוסר אוריינטציה בתוך המערכות הפוליטיות הפנימיות. אגב, זה מחלחל לא רק למדינות אחרות, כלומר, נכון? אובדן הממד האידיאולוגי של המפלגה, עליית קוסמים שבאים מבחוץ ומביאים איזה מסר חלול ונבוב, אבל יש להם, הם עוברים מסך והם נראים טוב, וזהו, ואנשים הולכים איתם, כי הם שונאים את האחר, לא כי הם אוהבים אותם, זה העניין, כי הם שונאים את האחר, הם כל כך שונאים את מי שבשלטון, אז הם מאנשים אותם. ורוס פורו, המועמד הטקסני הזה של 92, הביא לידי סוג של קיצוניות את הסידוד מערכות הפוליטי הזה, הוא איש, הוא מיליונר, כנראה מיליארדר, איש נפט, אומר, תבחרו בי, אני יודע איך לנהל את העניין, נהל את זה כמו שמנהל את העסקים שלי, תפסיק עם כל הפוליטיקאים בוושינגטון והמושחתים וכל זה, ואנשים מתחילים לבחור בו, והסקרים עולים, ואז הוא עוזב, כן? ואז הוא עוזב, ואומר, לא רוצה, כן? והדבר המעניין, שהיו בחירות, ועדיין אנשים בחרו בו, למרות שהוא לא רצה. אחר כך השאלה, למה לא רצית? טוב, יש ויכוחים, עניינים, הוא הבין שהוא באמת מתחיל לנצח. הנימוק שלו היה שאם הוא ינצח, אז בעצם יהיו פה שלושה מועמדים, יהיה הרפובליקנים, יהיה הדמוקרטים ויהיה הוא, ואף אחד לא יקבל 50% מקולות האלקטורים, ואז זה ילך לקונגרס, ובקונגרס יש רוב דמוקרטי, וזה הדבר האחרון שהוא רוצה. אוקיי. חושבים שכנראה תיק מס הכנסה, כלומר, יש איזה רגע שהמועמד צריך לחשוף את מקורות ההכנסה שלו, וברגע הזה הוא הבין שיכול להיות שלא כדאי, כן? אבל אף פעם לא יודעים. בכל אופן, יש איזו תופעה מאוד מעניינת שכל מיני אנשים מורטים שערות ובוכים על זה שהוא מחליט לא לרוץ, כי הוא בכל זאת יצר סוג של איזו תקווה שהנה יבוא מישהו מחוץ למערכת הפוליטית וינצח. עכשיו אני יודע איך לעשות את זה. כן. השני הוא סתם פרוע, כלומר, בתוך הסבים השוטים האלה של הפוליטיקה של הזעם והקובלנה עולים גם אנטישמים, שונאי זרים, צעקנים, כל מיני, כן, ובשוליים של הימין השמרני אנחנו רואים גם אנשים כמו פייט ביוקנן. עכשיו, הסיפור הזה יוצר הקצנה, יוצר הקצנה בקרב שתי המפלגות, זה לא יהיה בצורה מובהקת עכשיו, אבל זה אחר כך יעלה במהלך שנות ה-90. המפלגה הרפובליקנית הולכת יותר ויותר ימינה, הולכת יותר ויותר לגורמים השמרנים שלה. אדם כזה כמו פט ביוקנין שהיה מוקצה מחמת מיוס במפלגה עצמו, במפלגה עצמה בשנות ה-90 הוא לגיטימי לפחות. אתה צריך, גם מועמד של המפלגה הרפובליקנית שרוצה לנצח, צריך להתייחס לאגף השמרני הגדל במפלגה. וכמובן באופן דיאלקטי זה משפיע למפלגה דמוקרטית שהולכת שמאלה. ומביאה מועמדים שהם קצת יותר, נאמר, בסטייל שלהם, מכוונים לעמדה ליברלית או עמדה סוציאל-דמוקרטית, וקלינטון הוא אחד מהם כנראה. בכל אופן, הבחירות של 92, אתם רואים שהן מאוד לא ברורות. יש לנו עדיין 18%
18% פה שבחרו באדרוס פרו, למרות שהוא כבר אמר שהוא לא ירוץ. זה מאוד מעניין. ובסופו של דבר הדמוקרטים ניצחו והחזירו לבית הלבן אדם אאוטסיידר, אדם שלא היה מהקליקה של וושינגטון, אדם שנולד דווקא במידווסט, בארקנסו, וזכה לפופולריות דווקא משום שהוא סוג של אאוטסיידר, מאוד חריזמטי, מאוד שיקי, מאוד עובר מסך, מאוד יפה, גם עובד טוב עם דור הבייבי בומר, הוא עצמו ביטוי של דור הבייבי בומר, וזה כמובן קלינטון, שאנחנו כל כך אוהבים. והאיש הזה קודם כל ניצח את את הזאבים של המפלגה עצמה, כלומר ניצח את כל המועמדים האלה של המנגנון של המפלגה, ואחר כך ניצח גם בבחירות. הוא צמח באמת ממעמד נמוך, ממעמד של די דומה לרייגן, אבל במפלגה הדמוקרטית. וגם כמו רייגן, שנקרא The Teflon President, גם קלינטון היה Teflon President. הכל היה מתחלק עליו. זה היה איך שהוא עובר, וסולחים לו על הכל, כן? חיוך, קריצה, לחיצה טובה, איזו הרגשה של אמפתיה והשתתפות בצער, ואתה סולח לו על הכל. ומבחינה הזאת, שני האנשים האלה, בשני הקצוות הפוליטיות, אחד באגף השמרני של המפלגה הרפובליקנית ושני באגף הליברלי של המפלגה הדמוקרטית, יש בהם בכל זאת משהו משותף של, של, של הפוליטיקה החדשה הזאת, כן? של מראית עין ושל למצוא חן ושל יכולת מילולית בלתי רגילה ומשחק, כן? והם שניהם אנשים שבאמת נולדו למשפחות קשות יום והצליחו, כל אחד בתחום שלו, כל אחד, כלומר, קלינטון ממש אדם מאוד מבריק מבחינה אינטלקטואלית, כלומר, הוא זכה בהרבה מלגות, הוא נכנס ל-Ivy League, לבתי ספר הטובים ביותר, וגם ידע ליצור קשר עם מיליונרים, כן? ידע ליצור קשר עם מי שיכול לשלם לו, מי שממן אותו, מי שמבטיח לו, וגם עם בחורות, כן? מיליונרים ובחורות ביחד, זה יופי, כן? שילוב אדיר, כן? אבל עזבו את האיש. מה שקורה בתקופתו של קלינטון, המשק האמריקני באמת חוזר לצמיחה מדהימה, באחוזים ניכרים מאוד. ההתחדשות הפעם היא לא על איזה בסיס רעוע, היא על בסיס אמיתי, כנראה בגלל תעשיית ההייטק שמתחילה להניב פירות. וכמובן השאלה הנשאלת, האם זה בגלל קלינטון, האם זה קשור בכלל לקלינטון, האם זה למרות קלינטון, אבל אי אפשר להתעלם, ברגע ששנות הכהונה שלך, 4 שנים ועוד 4 שנים, הם שנים של צמיחה כלכלית, יש לך יתרון. יש לך יתרון למרות ההתנהגויות המפוקפקות והדברים האלה שתכף נדבר עליהם. ממשל קלינטון הוא ממשל של צמיחה כלכלית בלתי רגילה, שהצליחה. במהלך ממשל קלינטון, לפחות בקדנציה הראשונה, עדיין היה גירעון תקציבי, אבל הוא הלך והצטמצם, אתם רואים את זה ממש שנה אחרי שנה, הגירעון הולך ומצטמצם, ומ-1996, כשהוא נבחר פעם שנייה, במשך 4 שנים היחידות בעצם במאה ה-20, מ-45, כן, הבאג'ט הופך להיות באג'ט של יתרון ולא של גירעון, כלומר יש עודף תקציבי במשך 4 שנים, שאלה 4 שנות הכהונה האחרונות, השניות של ממשל קלינטון, יש יתרון, יש עודף תקציבי לראשונה מאז 69. אל תדאגו, זה ימחק מהר מאוד ואני אגיע לברוך של היום. כן, כפי שאתם רואים, המשך הגרף פה. וזה רק עד 2004, אם הייתי ממשיך את זה עד 2013, הייתי צריך עוד 3 עמודים למטה. כן. כן. אבל ממשל קלינטון מבחינה כלכלית, וזה לא רק זה, זה סיפור, זה לא רק זה, יש פה 116 חודשי צמיחה רצופים, דבר שלא היה אף פעם משנות ה-20, 22 מיליון מקומות עבודה חדשים, עליית שכר ריאלית, כמעט בכל רובדי החברה, לא רק בקרב הקבוצה העליונה, ירידת אינפלציה לרמה שלא נראתה מאז, וכמובן קיצוץ באבטלה, כמות המובטלים, כך שהסיפור הכלכלה, ההצלחה הכלכלית, מאוד קשה לצאת נגדו. אתה יכול לשנוא את קלינטון, אתה יכול להגיד שאתה לא אוהב את התנהגותו, נאמר, המינית, אתה לא אוהב איך הוא מתייחס לנשים, הוא מעצבן אותך, הוא לא מוסרי, אבל על המספרים האלה מאוד קשה להתווכח. יש פה
92 עד 2000, יש פה 8 שנות צמיחה בלתי רגילות. והשנים האלה במקרה חופפים את שנות כהונתו של הנשיא קלינטון כנשיא. הוא רק יעזוב את הבית הלבן, יהיה משבר ה.com, אחר כך יהיה עוד משבר, זה, לפני שהוא נכנס היה הסיפור של ה-saving and loan, כלומר מבחינה זאת הוא באמת באיזשהו נישה שעשתה לו טוב. וניסיונות כמובן להפוך את הטוב הכלכלי הזה לאיזשהו רפורמה חברתית שאליה הוא התחייב כסוג של ליברל, כשלו. קלינטון מהר מאוד מבין שאי אפשר לממש את האג'נדה הליברלית שבגללה הוא נבחר אולי, ושאותה הוא הציג מעל הכל עניין הבריאות, זה לא הלך. זה לא הלך משום שקודם כל הנשיא לא יצא מגדרו כדי לממש את העניין הזה. היו לו כל כך הרבה הצלחות כלכליות אחרות שעשו לו יחסית את החיים די קלים, לפחות בקדנציה הראשונה שלו. הוא מינה את אשתו להפעיל את זה, היא לא הצליחה. הקונגרס התנגד וקלינטון לא עשה מזה הוא הגדול כדי לשקם את התהליך ובאיזשהו שלב החליט לעזוב. כנ"ל בסיפור של ההבטחה שלו לעשות לגליזציה של הומוסקסואלים בכל מוסדות השלטון, בעיקר בצבא, יש לו אג'נדה מלאה שיגיד שהצבא צריך לבטל את האיסור על הומוסקסואלים. גם זה לא הלך. גם פה התחילו פשרות והתחילו ויכוחים ויצאו לדבר עם השמרנים ובסוף קיבלו את התשובה הזאת, אל תשאל, אל תספר, כן? הצבא לא יחקור חיילים על כך, בתנאי שהם לא יצאו מהארון. הם לא צריכים להגיד שהם יצאו מהארון, הם לא שואלים את השאלה הזאת, וזה לא מעניין. כלומר, מאוד, מאוד קלינטוני. כלומר, מתברר שהנשיא הזה יודע לנווט את דרכו בצורה די צלופחית כזאת, יודע לדעת מתי הגבולות, מתי לא, ובשני ה... נאמר, הבטחות הגדולות של הבחירות שלו, מהזווית הליברלית לפחות, של ביטוח בריאות ולגליזציה של המעמד ההומוסקסואלי בכל מוסדות השלטון, בשני המקומות האלה הוא ככה לא יצא מגדרו כדי לממש. מצד שני הוא גם לא פעל נגד, מאוד קשה ככה להגיד לו, היי, הבטחת ולא קיימת, כי הוא תמיד אמר, הבטחתי עד גבול מסוים, אני לא ממשיך ולא כך, ויש לו ביקורת גם... מבחינה זאת יש ביקורת גם מימין וגם משמאל, אבל הציבור הרחב אוהב אותו. כי הציבור הרחב מצביע בכיס. בסופו של דבר הכיס קובע. כן, כן הבטיח, לא הבטיח, הומוסקסואלים, הומוסקסואלים. אני יכול להרוויח טוב יותר, המשכורת עלתה, הכל בסדר, למה לא לתת לו עוד 4 שנים? ויחד עם זאת אני כועס עליו, ויחד עם זאת הוא מעצבן אותי, ויחד עם זאת ההתנהגות המינית שלו באמת מעצבנת, ועוד אישה אומרת שהוא יטריד אותה, ועוד אישה אומרת שהוא יטריד אותה. בוודאי אם אני יכול לעשות מזה הון פוליטי, אז למה לא, כן? ולכן יש פה תופעה מאוד מעניינת, שקלינטון ניצח ב-92, אבל ב-94, בבחירות המשנה, הרבה מאוד רפובליקנים והרבה מאוד שונאי קלינטון הגיעו לקונגרס, והפכו את הקונגרס שלו לקונגרס עוין, משהו שקורה לאובמה היום שיש לו קונגרס עוין, אבל ב-96 הוא עוד פעם ניצח. ואז הרפובליקנים יצאו מגדרם, איך זה יכול להיות? ומצאו כמובן, התחילו לבדוק את כל ההתנהגות הלא מוסרית שלו, ופה הייתה אישה ושם אישה, ופה איזה מיליונר שהתאבד, שלא יודעים למה. בסוף מצאו את מוניקה לוינסקי, וזה הפכה להיות הפרשה שסביבה אפשר לנהל את כל המסיבה הגדולה שאפיינה את הקדנציה השנייה שלו. עם כל הדרמטיות והעסיסיות של הפרשה הזאת, ואולי נדגים את הסיסיות הזאת גם דרך, לא, לא, אל תגזימו, אל תדאגו, הכל יהיה בסדר, אבל נשמע מה הנשיא אומר על זה. אוי, רק רגע, סליחה, רק שנייה. כן.
But I want to say one thing to the American people. I want you to listen to me. I'm going to say this again. I did not have sexual relations with that woman, Ms. Lewinsky. I never told anybody to lie, not a single time, never. These allegations are false, and I need to go back to work for the American people. Thank you. יפה. אז גם בשעות האלה הוא היה גדול. אבל מילה אחת מהזווית ההיסטורית. הרי זה פרסה. הרי יש פה משחק, יש פה קרקס, שאפשר להכניס אותו הייתי אומר, סדרה של רדיפות פוליטיות וציד מכשפות שהפיינה את ההיסטוריה האמריקנית מהתחלתה. אנחנו זוכרים את ציד המכשפות הראשון בשיעור הראשון שלי, שהיה בסיילם, בניו אינגלנד, עוד לפני שקמה ארצות הברית, שפוריטנים צדו כמה נשים שחשבו שהם עובדות עם השטן ותלו אותם. כנראה שזה לא היה, הם באמת לא עבדו עם השטן, והתליה הייתה מיותרת, אבל זו הייתה טרגדיה. ואחר כך הם התנצלו על זה. בפעם השנייה אנחנו רואים ציד מכשפות מאוד מעניין עם מקארתי, שהוא מחפש קומוניסטים, הוא לא מצא, אנשים קצת איבדו ג'ובים, עבירה אחורה, הייתה טרגדיה. מה רוצים בפעם השלישית? מה בדיוק הולכים לצוד? אנשים שעובדים על שטן, לא, קומוניסטים נוראים, לא. מה רוצים לצוד? מה שבן אדם עושה? מה שהרבה גברים עושים, משקרים לאנשים שלהם? מה בדיוק פה הצייד? כן? זה יפה? זה לא יפה? לכן הטרגדיות הקודמות היו טרגדיות, פה זה פרסה. בסביב הפרסה הזאת יוצרים תקשורת ויוצרים צעקות ויוצרים עניינים ויוצרים גרנד ג'ורי ויוצרים ועדת אימפיצ'מנט ומנסים, ומזל שהחוקה יותר חכמה מהאנשים. כי בחוקה יש סעיף שכדי להדיח נשיא אתה צריך רוב של שני שליש. בזה הם לא השיגו הרפובליקנים, הם השיגו רוב רגיל בכל התהליך והעסק נעצר. אני חושב, בלי, עוד פעם, בלי להצדיק מוסרית את מה שהוא עשה, ובלי להתעלם מזה שהרבה גברים עושים את זה, ולא עומדים לדין על דבר כזה, אני לא אומנם, אבל יש כאלה שעושים, כן? כן? ולשקר, נו, אוקיי. האם זה high crime against the constitution? זה לא high crime against the constitution, זה לא איזשהו פשע נגד החוקה, זה לא בגידה בשבועה החוקתית שלך. ולכן זה יצר שוב פעם, בתוך הפרדיגמה הזאת של פוליטיקה של זעם וקובלנה, זה יצר עבירה רעה. עבירה מגעילה, זה לא עזר ללגיטימיות של הדמוקרטיה האמריקנית ובכלל הדמוקרטיה הכללית. אנשים הרגישו גול נפש. ומצד שני, חטטנות וסקרנות ודרמה ותקשורת וכיף. כן? והשילוב הזה פוגע, הוא פוגע באיזשהו מערכת לגיטימית של חברה דמוקרטית ופתוחה, שאתה שואל את עצמך, האם במסגרת הפתיחות אני יכול גם להביא את ההשחטה של הפתיחות, את הפרסה של הפתיחות, ולהפוך את הפרסה הזאת לדבר הכי מרכזי, ולא להתעסק בדברים הרבה יותר מרכזיים. ואחרי הכל זה נשיא מצליח. שהיה צריך במשך שנתיים כל הזמן לספר את הסיפורים האלה. כן עשיתי סקס, לא עשיתי סקס. כן, כל כך אחרי לסקס. די, תתחיל לעבוד. כן? וזה אומר משהו גם על הרפוב, וגם הברית המוזרה הזאת בין רדיקליזם, בין שמרנות צדקנית של כל מיני סנטורים שבדי עשו אותו דבר, אבל אותו הם מאשימים, ורדיקליות פמיניסטיות שמיד עלו על העניין הזה כאיזה סוג של מלג'ו ושוויניזם. הדברים האלה יצרו איזו תחושה מאוד לא נעימה של הרבה אנשים שרצו קצת common sense. יש פה הרגשה שאמריקה קצת יצאה מה-common sense. למזלה, אין צד שני, ואין אויב, ואין פה, והכלכלה ממשיכה לפרוח, והכל בסדר, וכמו שזה עלה, ככה זה ירד, והפך להיות דרמה בהיסטוריה, ולא יותר מזה. במקביל, אבל יש כל מיני בעיות בעולם, וקלינטון פה ושם מתערב, והתערבויות אזריות, שפה הוא אגב ממשיך את המדיניות הרפובליקנית של ג'ורג' בוש, סומליה, הסיפור של רצח עם ברואנדה, שם הוא לא התערב ושם קצת הוא מאשים. קלינטון אומר מאוחר שרואנדה זה הכישלון הגדול ביותר שלו, כי כמנהיג העולם החופשי הוא היה צריך להפסיק את הדבר הזה ברגע שזה נדע לו. יוגוסלביה, מלחמות הבלקן, ההתפרקות, אתם זוכרים שנות ה-90, בסופו של דבר הוא כן התערב, התערב באמצעות הפעלת נאטו, ללא תמיכת האום, הפעלת נאטו בסופו של דבר הביאה סיום המלחמה ולתחילת השיקום, אבל גם כן, התוצאות מבחינת התדמית של קלינטון לא איי-איי-איי. כאן יש ניסיון אחר, כולם יודעים, הצליח, לא הצליח, ואתם תחליטו.
מכל מקום מאוד פעיל בסכסוך הישראלי-פלסטיני, בכל השלבים, גם כל עוד רבין היה וגם אחרי רבין, וקלינטון, שוב פעם, בסוף הקדנציה יוצא איזה בתחושה שהוא לא השיג מה שהוא אמור היה להציג, אולי זאת הסיבה שהוא ממשיך ככה בירח הדבש איתנו, ואולי יום אחד הוא ישיג, גם כן לא בטוח, שלושת האנשים שיעבדו איתו, רבין, ברק, ביבי נתניהו, אנשים שונים כמובן, היחס שלו כלפיהם שונה, והצד השני גם כן השתנה במהלך הזמן. סיטואציה קשה, לא ניכנס לזה, אתם יודעים יותר טוב ממני. מבחינתו של קלינטון, הראה מעורבות, הראה מחויבות, הצלחה חלקית מאוד, כמו יתר הדברים. ואז גם אל-קאידה קמה, והסיפור הזה עלה, וגם פה יש ביקורת נגד הנשיא שלא מזהה את התופעה הזאת בזמן ולא מחסל אותה בזמן, בעיקר בפיגוע ב-93 ובתקיפת האונייה USS קול. כלומר, היו תקיפות קטנות כאלה לפני מה שיהיה יותר מאוחר, אחרי שקלינטון לא יהיה. אבל זה אני מסיים את הסיפור של יחסי חוץ. בגדול, אמריקה לבד בעולם, הצלחות מוגבלות, אין לה יריב אחר. מנהלת סכסוכים אזוריים, לפעמים בצורה יותר טובה, לפעמים פחות טובה, אבל מה שחשוב זה הכלכלה, והכלכלה צומחת. אבל קורה גם משהו בחברה האמריקנית, ועל זה אני אנסה לדבר חברה והתרבות האמריקנית, על זה אני אנסה לדבר בזמן שנותר לי. כלומר, הדבר המעניין בשנות ה-60 זה לעמוד על השינויים החברתיים, על המפנה שמתרחש בחברה האמריקנית במפנה האלף. במפנה המאה ה-20. יש פה דברי עומק שצריך לעמוד עליהם, לנתח אותם, להסביר אותם, ואז גם להבין למה האמריקה של היום היא לא יכולה לחזור למצב של ה-50s. לא יכולה לחזור למצב גם של ה-New Deal. אם אתה שמרן, אתה תגיד, אני רוצה את ה-50s, אם אתה ליברל, אתה תגיד, איפה רוזוולט? לא פה ולא פה, אנחנו בחברה אחרת. וכדי להבין למה אי אפשר לחזור, צריך קצת להבין על מגמות העומק של החברה האמריקנית. אז קודם כל דמוגרפיה, זו חברה מזדקנת, זו חברה שהכובד הדמוגרפי שלה הולך לגיל שלי ויותר. כלומר, רוב האוכלוסייה היום, מבחינת הברקט, מבחינת המקום שהיא נמצאת, היא נמצאת בגיל הפרישה. אותם בייבי בומר שצמחו, שנולדו בשנות ה-40 המאוחרות וה-50 המוקדמות, היום הם בני 60 פלוס, 70 פלוס. וזה המסה הקריטית של החברה הזאת. זו חברה מבוגרת. הצאצאים של הבייבי בומר האלה, וזו תופעה מעניינת, לא מייצרים בייבי בום. לא מייצרים משהו דומה. כלומר, יש פה, להפך, הם קוראים לזה, יש פה בייבי גאפ. יש פה בקרב אוכלוסייה של הליבה הלבנה, הווספית, ה-white, anglo-saxon, protestant, יש בייבי גאפ. יש איזשהו פער של רביעה, של התרבות. לא שאמת שאין בכלל, אבל בגדול גיל הנישואין עולה מאוד, גיל ההורות עולה מאוד, ומן הסתם גם המספר האנשים במשפחה לבנה ממוצעת של המעמד המשכיל העירוני היא פחות משניים. יש גם מעמד משכיל, לא משכיל ולא עירוני שהוא ממשיך, אבל זה משהו אחר, ויש גם הרבה לא לבנים שתכף נדבר עליהם. אבל הליבה, אותה ליבה, שבמידה מסוימת הייתה הקטר של הדבר הזה שנקרא ארצות הברית של אמריקה, הליבה הזאת מבחינה דמוגרפית מצטמצמת. היא מצטמצמת בעיקר בגלל שהיא שינתה את הרגלי הרביעה שלה. משפחות מאוחרות, הרבה מאוד גם משפחות שמחליטות לא לעשות ילדים, או אנשים שמחליטים לא להתחתן גם. וגם לא להגיע לזוגיות עם איזושהי אחריות חברתית. השמרנים יגידו שיש פה משבר של המשפחה, ושיש פה ירידת ערכים, וישימו את הפמיניזם, וישימו את כל הרעיונות האלה של סיפוק עכשיו ודברים כאלה. הליברלים יגידו דברים אחרים. התוצאה אותה תוצאה, לגבי קבוצה מסוימת מאוד מרכזית בחברה האמריקנית, יש בייבי גאפ, יש מחסור בתינוקות, יש איזה פער שעושים פה כל מיני אקסטרפולציות לגבי 2050,
החברה הולכת ומצטמצמת, הולכת ומצטמצמת, בעיקר החברה של המשכילים האורבניים, בני המעמד הבינוני גבוה, ממוצא אירופאי לשעבר, כולם כבר נולדו באמריקה, זה, מבחינה אתנית, החברה הזאת, האגף הזה הולך ומצטמצם. וזה מביא להרכב, לשינוי בהרכב האוכלוסייה. האוכלוסייה האמריקנית פה זה, זה, זה גרף אוכלוסייה פוליטיקלי קורקט. הלבנים בכחול, השחורים בירוק, הצהובים הסינים בכתום, האינדיאנים האדומים באפור והחומים הצ'יקנוס בתחלת. כלומר, לא נותנים את הצבע שצריך כדי לא להעליב אותם. זה יפה, זה, כן. אבל אם ניקח את הלבנים שנמצאים פה בכחול, אתם רואים שבשנת 2050 הם יהיו חצי מהאוכלוסייה. בעוד שבתחילת המאה הם היו מעל 80%. ואיפה הירידה הגדולה? הירידה הגדולה מתחילה בשנות ה-80, ומהלך 90, 2000, הנה פה מתחילה הירידה הגדולה. לגבי השחורים, זה די יציבות, הם היו 12%, הם נשארו 12%, אגב, בניגוד למיתוס שכולם שחורים, לא, הם פשוט, הם, תוחלת החיים שלהם עדיין הרבה יותר נמוכה, הרבה מאוד גומרים את חייהם באלימות ובסמים, משפחות לא גדולות, משום שאין הרבה משפחות שמסוגלות להצמיח משפחות גדולות, ולכן הקבוצה יחסית די הומוגנית. מי שעולה זה ההיספנים. מי שעולה זה ההיספנים, כי פה כן יש משפחה, ופה יש ריבוי טבעי מאוד גדול, ויש הגירה ממקסיקו שאנחנו לא יודעים את היקפה, או מדרום אמריקה, או מפורטו ריקו, מכל מיני מקומות ששם מתרבים ילדים, כך זה עולה. ועוד מישהו שעולה זה האסיאטים. כוח עבודה בבנגלדש בין כה וכה. היספנים, כוח עבודה, כן. הם כוח עבודה, אבל גם לא צריך את הכוח עבודה הלא מקצועי הזה, הם חייבים להיות גם כוח עבודה מקצועי, כן. אבל יש פה שינוי, אתם רואים שיש פה שינוי, והשינוי הזה מקבל כמובן מעמד נורמטיבי, או התנגדות, תלוי איפה אתה נמצא. משנות ה-60, ארצות הברית באמת הופכת סוף סוף למה שהיא מצירה, שהיא כזאת, שהיא חברה רב תרבותית. תמיד דיברו כור היתוך, כור היתוך, תמיד היה כור היתוך, כולם מותחים להיות לבנים. כי הם הליבה שמתיחה את כולם אלינו. החל משנות ה-60 זה מתחיל להשתנות, ובשנות ה-90 זה בולט לעין. אנחנו הופכים להיות חברה רב תרבותית, שבה האלמנט האירופאי המערבי דווקא הולך ומצטמצם. באלמנטים האחרים הולכים וגדלים. והשאלה אם נשמוח או לפקוט מזה. וזה מתחיל לפלג גם את הפוליטיקה האמריקנית. ככל שאתה שמרן יותר, אתה בוכה מזה, ככל שאתה ליברל יותר, אתה צוהל כתוצאה מזה. כי יש דברים נפלאים ברב תרבותיות. בצביעתה של אמריקה נחשבת ככוח, ואחרים חושבים שזה חולשה, כן? ומאות ספרים, וסרטים, והרצאות, זה הולך, זה public debate, יש דיון ציבורי מאוד מאוד חזק על, על העובדה שאף אחד לא יכול להתעלם ממנה, וזה שאמריקה הולכת ונעשית מגוונת יותר ויותר מבחינה אנושית. מושג הדייברסיטי נחשב למושג מאוד חיובי בקרב אלה שקוראים לתופעה הזאת שונות ודייברסיטי ו... וזה טוב, וזה מוזעקה של תרבויות שמזינים זה את זה, וגם מפתחים סובלנות הדדית זה מול זה, ומראים שיש פוטנציאל אדיר להצלחות וליצירתיות ולגאוניות, דווקא מתוך השוני, דווקא מתוך השונות, דווקא מתוך ריבוי סיפורים, דווקא... וזאת אמריקה, הם אומרים, זאת אמריקה. זה בדיוק היתרון האמריקני על חברות אתניות, סגורות, שאירופאיות כביכול, ששם הדבר מאיים עליהם. ולכן ברמת, הייתי אומר, השמאל הליברלי, יש פה ברכה מאוד גדולה, שנשיא אוניברסיטת ברקלי הוא ממוצא סיני, וסגן הנשיא ממוצא היספני, ובבית משפט העליון היום אין אפילו פרוטסטנטי אחד, כולם זה היספנים, קתולים, יהודים. אז זה אומר, זה אמריקה, ואפילו יש לנו נשיא שחור, זה בשבוע הבא. כן? אז אומרים, זה גדולתה, זאת העלייה, זה בדיוק השלב שסוף כל סוף אנו מגשימים את החלום האמריקני. ויחד עם זאת, ובניגוד לזה, חוגים רבים מאוד, נכון, בעיקר מקרב הלבנים, השמרנים של המידווסט ורצועת השמש ורצועת התנך, אבל גם בעיר, מסתכלים בחרדה על הסיפור הזה.
אומרים, אנחנו לא רוצים להידרדר לרמת, למדינת עולם שלישי, איפה הערכים המערבים, איפה הערכים של תרבות המערב, של חריצות והאתוס הפרוטסטנטי, והיגיון ורציונליזם ודבקות במטרה ולמידה וערכים קלאסיים של קבלת האחר וכל זה, זה אנחנו רוצים, וזה הליבה המערבית נתנה לנו, ואסור להיפרד ממנה, ואסור לתת מין מעמד נורמטיבי לכל מיני וודו אפריקנים וכל מיני רעיונות סינים, כי לא, הקלאסיקה היוונית-רומית שהביאה את העולם המערבי למה שהביאה, והביאה את אמריקה להיות כזאת מעצמה על הבסיס המערבי, היא הדבר. ויש באמת ממש מלחמת תרבות מסוימת סביב הקיצונים משני הצדים. עכשיו באמצע, זה אמביוולנטי, זה נורא תלוי, אנשים מברכים את זה ומקללים את זה ביחד. כפי שקורה הרבה פעמים, כי זו תופעה באמת מרתקת. תופעה באמת מרתקת, אתה בא היום לארצות הברית. כל הדימויים שלך משתנים, כן? במקומות מסוימים. ולאנשים מסוימים קל מאוד להכיל את זה, ואפילו הם גאים על זה, ואחרים קשה להם. והוויכוח הזה עם מה קורה למולטי-קלצ'ר הזה, מה קורה לרב תרבטיות, האם זה טוב או לא טוב, האם זה טוב שאמריקני אמיתי הוא אמריקני שיש לו מקף, Mexican American, Chinese American, Jewish American, this is the real American. אם אין לך מקף, אתה לא אמריקני. כן? כמו שהבת שלי הקטנה, היינו בברקלי, אז היינו שם כולם מקפים, ישראלים אמריקנים, אוסטרלים אמריקנים, מקסיקנים אמריקנים, היינו שם במקום שגרו כל הסטודנטים הזרים. והיה שם גם איזה אמריקני שלא היה לו מקף, אז הבת שלהם מאוד קטרה, שהיא היחידה שלא יכולה לחגוג יותר מראש השנה אחד. יש לה רק ראש השנה אחד, רק את הניו איר. בעוד שלתמר יש גם ג'ויש ניו איר וגם ג'נרל, ולהדר יש גם את המאורי ניו איר וגם זה, ולסינית יש גם את השנית, והיא רוצה גם שני ניו איר. אמרו לה, תחגגי פעמיים, או שתחגגי עם כולם. וזה נחמד, כן, זה נחמד. כן. אבל זה שובר איזה שהן מסורות ואיזה שהן מסגרות. שקט. אז אם זה צבוע טוב או לא טוב, אתם תחליטו ואנחנו נמשיך הלאה. מה לגבי קבוצות ייחודיות בחברה האמריקנית? אין ספק שהתהליך הזה של שינוי דמוגרפי וגם שינוי נורמטיבי מבחינת הייחודיות, מעלה מחדש עוד פעם את פוליטיקת הזהויות. אני קודם כל אישה, אני קודם כל שחור, אני קודם כל גיי, אני קודם כל, יש לי איזו זהות פנימית שהיא קודמת לזהות האמריקנית שלי, שהיא קודמת לזהות הפוליטית או המדינית שלי. ואנחנו נכנסים למצב של מאבק על פוליטיקת זהויות, ויש שיגידו שזה פנטסטי וזה נהדר, שזה בדיוק מה שמאוד חשוב, שאישה היא באמת קודם כל אישה, ושילד הוא קודם כל ילד, ושגבר קודם כל גבר, ובגיי הוא קודם כל גיי, ואחר כך מכניסים את זה לקונטקסט גדול יותר. בנושא הפמיניסטי, אני אגיד רק כמה מילים, זה פותח את העידן של הפמיניזם המאוחר. כלומר, שנות ה-90 מעלות על פני השטח את הפמיניזם המאוחר, שאני לא יכול להגדיר אותו טוב, ואני אשמח פה יום אחד אם מישהו מלימודי מגדר תבוא ויגדירו את זה, כבר אתם רואים שאני מסתבך, כן? כי יש בפמיניזם המאוחר שבירת מסגרות מאוד מאוד רדיקלית, כי הפמיניזם הראשון שדיברנו עליו בתחילת השיעור הוא פמיניזם מוגדר מאוד, אנחנו רוצות זכות בחירה, זכות רכוש וזכות משפטית לעמוד במשפט, כלומר דברים פורמליים שנאבקו על זה אנשים אמריקניות ובעצם ב-1920 מאוחר הגיעו לזה. זה הפמיניזם הראשון שהתבטא במאבק הפוליטי-כלכלי. הפמיניזם השני, שזה מאפיין את ה-60, דיברנו על זה לפני 3 שבועות, הוא פמיניזם של שבירת המבנה, שבירת המבנה הכלכלי-חברתי, שבירת תקרת הזכוכית, שבירת מערכות ההדרה בעבודה, שבירת הדברים הלא פורמליים, הלא לגליים, שהם בכל זאת פוגעים בנשים, וצריך לשבור את זה. וההצלחה שלו היא בעיקר בקרב המעמד הבינוני גבוה של נשים, שבאמצעות השכלה ומודעות וכניסה למערכות מקצועיות מאוד מתגמלות, באמת שברו את המבנה הזה, פחות או יותר, כלומר, יש עוד מה ללכת כנראה, אבל בתחומים רבים, כמו אקדמיה, תקשורת, במקומות כאלה אתם רואים שהסיפור הזה באמת נשבר פוליטיקה. הפמיניזם השלישי, הגל השלישי, הוא דיפוזי כזה, הוא חסר הגדרה, הוא מאוד מאוד פוסט-מודרני, כלומר, צריך להכניס את זה לפוסט-מודרניזם שתכף נדבר על זה. כלומר, כמו כל דבר פוסט-מודרניסטי, הוא יודע מה הוא לא, מאוד קשה לדעת מה הוא כן, כן? הוא מגוון.
הוא לפעמים סותר זה את זה. הוא עוסק בעניינים של הדרת נשים שחורות והדרת נשים מוחלשות. הוא עוסק בעניין של פורנוגרפיה ודימויים שליליים וחפצון אנשים. הוא עוסק בלתת לגיטימציה להתנהגויות, נאמר, שלא נחשבות לגיטימיות בעיני העולם הגברי. הוא בעד שבירת ההגמוניה התרבותית הגברית, הוא בעד יצירת שפה נשית משלו. הוא עוסק בעניינים של אונס והגדרת אונס, כמעט כל יחסי מין כיחסי כוח. הוא בתוך הפורום הפוסט-מודרני. שוב פעם, צריך בשביל זה המון המון זמן כדי להסביר את המורכבות ואת היצירתיות של הפמיניזם של הגל השלישי, וגם את, הייתי אומר, חוסר היכולת שלו להיות מתורגם לכדי פעולה קוהרנטית פוליטית עם מצע, כפי שהראה בגל הראשון או בגל השני. זה יותר איזה סוג של מוד, של הלך רוח, שיכול להיות שהוא מאוד משפיע, ויכול להיות שהוא גם מזין את החוגים למגדר בכל האוניברסיטאות האמריקניות, וכמובן הישראליות שמחכות אותם בדור או שניים, אבל אתה שואל, אוקיי, אז מה? מה הוא רוצה בדיוק? אז הוא רוצה המון דברים. ורוצה שינוי, ורוצה שינוי תודעתי, ורוצה ללחום, הוא יודע מי האויבים שלו. האויבים שלו זה הסרטים הפורנוגרפיים, האויבים שלו זה חפצון האישה, האויבים שלו זה אותם, זה הדרת נשים סמויה, האויבים שלו זה כל מיני חוגים פונדמנטליזם בנצרות או באסלאם או ביהדות, שמתחילה נותנים את הגושפנקה הזאת להדרת נשים, אבל אין פה איזושהי סינתזה כפי שאפיינה את הגל הראשון והגל השני. ביחד עם זה, היעדר סינתזה זה בדיוק מה שקורה בעולם שלנו. אנחנו חיים ללא סינתזות. סינתזה הייתה אשליה שחשבנו שיש לנו, עכשיו השתחררנו מזה. ויש מה שנקרא סינגל קוז פמיניזם, אלה הולכים לזה, אלה תוקפים את פלייבוי והסלר, אלה יוצאים נגד הסגנון של המילים, אלה יוצאים נגד סיסמאות של פורנוגרפיה באינטרנט, אלה יוצאים פה, אלה יוצאים שם, ובגדול זה מאוד דינמי ומאוד ברור. בנושא של השחורים, גם כן אנחנו באיזושהי מבוכה בשנות ה-90, והמבוכה הזאת עלתה על פני השטח בשנות ה-60, בשנות ה-90, כשהתברר שיש גזענות במשטרות, ויש גזענות בכל מיני חוגים, ושחורים בסופו של דבר לא מגיעים למעמד הבינוני, ועל כל 5 ילדים שחורים, זכרים, 3 היו בכלא שהם יגיעו לגיל ה-10, ו-60% מהמשפחות השחורות הן בעצם משפחות של נשים בלבד, והאלימות היא בסופו של דבר 70% מהאלימות היא בקרב השחורים, וזה יוצר סטריאוטיפים ויוצר פחד ויוצר עוד ועוד. הסיפור של או-ג'יי סימפסון, אני מזכיר לכם, שנות ה-90, זה משפט הזוי, דווקא של גיבור, של סלבריטי שחור, שהוא אשם ברצח אשתו הלבנה, ובית משפט זיכה אותו מרצח משום שהמושבעים היו שחורים, ואחר כך במשפט אזרחי חייבו אותו לשלם פיצויים לאישה שבית המשפט הפלילי זיכה אותו מרצח. כלומר, המשפט האזרחי, שהוא משפט לא במושבעים, פשוט, ואבידנס היו ברורים שהוא רצח אותה. כן? והכי מעניין זה אחר כך הרעיונות עם חלק מהמושבעים, שחלקם אמרו, גם אם הוא רצח אותה ואנחנו זיכינו אותה, זה בסך הכל סוג של נקמה מתוקה לשנים שנים שמושבעים לבנים זיכו רוצחים לבנים בדרום שרצחו שחורים. זאת אומרת, יכול להיות שיש פה איזה צדק היסטורי שהוא לא בהכרח צדק משפטי, ומה עם ה-due process of law? בסופו של דבר הוא הוחרם על ידי תעשיית הבידור, והוא קיבל את העונש שלו באמצעים שלא בתוך ה-due process of law, לא בתוך המערכת החקיקית, אלא באמצעות חרמות כאלה. עכשיו הוא קיבל, כן, מזל שהוא עשה עוד משהו רע, שעכשיו הוא קיבל, כן, על משהו אחר, כן, על פריצה, או, כן, או על גניבה, כן. אז באמצעות, בעצם, הפסק דין של עכשיו זה נתן איזה סוג של ריליף טעם הרע של זיכויו בשנות ה-90. מצד שני, ההכאה של רודני קינג והתמונות הנוראות האלה של האיש הזה שהוקה על ידי המשטרה, כשהוא היה כבר כפות ולא מאיים, דברים האלה עולים ועולים, ושלא לדבר על המהומות לוס אנג'לס של שנות ה-90, שבכלל העלו מחדש את האימג'ס האלה, יוצרים טעם רע, יוצרים איזה אי נחת, יוצרים משהו שאומר, אנחנו, קורה פה משהו.
והדיאלקטיקה הימנית של זה, זה תחיית המיליציות. כלומר, כל מיני מטורפים בכל מיני מקומות במידווסט ובדרום ובכל מיני שולי החברה, מתארגנים בסוג של מיליציות פרטיות. זו הפעה שולית שתמיד הייתה באמריקה, אבל בשנות ה-90 מקבלת נפח מאוד מאוד חזק. גם נפח כמותי של עשרות אלפים, אבל גם נפח תקשורתי ואיזשהו מהומות שהם עושים, כולל הדבר הנורא הזה, שזה הפיגוע באוקלאומה. כלומר, מה שהיה בעשור, הטראומה של העשור, זה הפיגוע באוקלאומה, זה ממספרים מדהימים. איזה מטורף אחד, שייך למיליציות, מכניס מכונית תופת אדירה, ובעצם הורס 258 בניינים, חוץ מהבניין של אוקלאומה, 168 אנשים נהרגים, 680 נפצעים. זה טירוף. וזה באמריקה עצמה, וזה כמובן הדבר הגדול. בצד יהיו עוד כל מיני כאלה מטורפים שיורים פה ויורים שם, והורגים בלי זה. משהו נגד השיטה, כן? מה עכשיו? אם כן, הדברים האלה קצת מעיבים על ה... על ה... נאמר, ההצלחה הכלכלית של המדינה. Morgan, I have just one question for you. Are you gay? Yes, yes I am. I saw him right there. And initial here. And initial here. Oh. And sign here. Wow, I didn't know it was so complicated. Oh, congratulations. Susan. There's your first one. חמוד, שזה יופי, בשנות ה-60 כל דבר הוא חמוד בשנות ה-90. הופכים את זה לחמוד, אז זה אין, זה ככה שיקי, קולי, כן? גם לצאת מהארון, עושים את זה באיזשהו סרט טוב, עם סלבריטי טובה שיוצאת מהארון, ועושים איזה אייטם טוב, וזה נחמד. אז יש כאלה שכועסים על זה, יש כאלה ששמחים מזה, יש כאלה שמנבוכים מזה, אבל יש פה איזשהו סוג של קוליות, שהאנשים המבוגרים יותר קצת לא כל כך מבינים איפה טעינו ולאן הידרדרנו, ואנשים הצעירים אומרים, אנחנו עולים ומנצחים והופכים את אמריקה באמת למקום פתוח ומקום שמאפשר לנו סוג של חיים אותנטיים, שאין לנו את העקבות המוזרות האלה שהיו קודם. והעולם מתחבר בשנות ה-90, לא לשכוח את הדבר הזה, ההתחברות של עשור, מתחילת העשור אנחנו מדברים על מעט מאוד אנשים מחוברים בסוף העשור, זהו, כמעט מחצית מאוכלוסיית המערב מרושתת. אי אפשר לזלזל בעניין הזה, כלומר, אנחנו בעולם אחר, עולם שהתקשורת שלו השתנתה, שהיחס בין האנשים, שהזהויות שלו אחרות. שוב פעם, אני לא ארחיב על זה, כולכם יודעים את זה, יש פה מומחים גדולים יותר על המשמעות של של העולם החדש שאנחנו בתוכו. וארצות הברית, כמו ארצות הברית, גם בעניין הזה, היא חיל החלוץ, לפחות בשנות ה-90. איכות הסביבה, תודעה מאוד שהתחילה בשנות ה-60, אבל שנות ה-90 עוד פעם עולה לבמה הציבורית בצורה מאוד מאוד רחבה, ופה גם כן ארצות הברית, המעמד שלה הוא לא בחוד החנית, משום שיש אינטרסים מתנגשים בין המחויבות לאיכות הסביבה לבין המחויבות לפיתוח, שהרבה פעמים פוגעת באיכות הסביבה, לא נרחיב על זה. 20 דקות האחרונות, אני אעסוק קצת בסוג של ניתוח תרבותי, לא פילוסופיה גבוהה מי יודע מה, אבל בכל זאת קצת לדבר על ערכים, קצת לדבר על אתוס, קצת לדבר על מערכות מושגיות של מה זה אמת ומה זה מוסר, דבר שמאוד מחלחל לחברה האמריקנית בפרט ולחברה המערבית בכלל בדור האחרון. המילה, הבאזוורד זה פוסט-מודרניזם, ש... כמו שכתבת פה, כן, זה להתייחס למושגים ורעיונות סותרים, כי לא מדובר במשהו קוהרנטי, לא מדובר במשהו אחיד, התחלה, אמצע, סוף. אין פה תיאוריה, יש פה תיאוריה של אנטי-תיאוריה, להפך, כל התיאוריות לא נכונות, בייחוד התיאוריה של ההשכלה, של המודרניזם, שעליה התבסס העולם המודרני, יש איזשהו ערעור על הביסוסים האלה, מבלי שמציבים משהו אחר. יש מישהו אמר לי פעם, פוסט-מודרניזם זה מודרניזם מינוס, כן? זה יפה. כן? למודרניזם אבל, וזה אגב אני מקבל, אבל שהאבל הזה הופך להיות הכל, אז הוא בעצם שובר כל מיני נורמות ואמות מידה של מה נכון, מה לא נכון,
מה אמת, מה לא אמת, מה מוסרי, מה לא מוסרי, מה יפה, מה לא יפה, כי הכל בעיני המתבונן, והכל תלוי איך אתה אומר, והכל באיזה הקשר, והכל יפה לגבר, זה לא יפה לאישה, יפה לצעיר, זה לא יפה לזקן, יפה לעני, זה לא יפה לעשיר, כלומר, אנחנו נכנסים לערפול מושגים, שיש לו כמובן מימד משחרר, במימד אמנציפטורי, מה שאומרים, יופי, אנחנו שוברים את המוסכמות שהטילו עלינו, אבל יש בו גם מימד מתעתע, שחלק מהתעתועים יכולים להגיע גם לאבסורדים, כמו שאותו חתן פרס נובל בפיזיקה, אלן סוקל, שהחליט לכתוב ג'יבריש, פשוט מילים חסרות משמעות שלא מחוברות לשום דבר, ושלח את הג'יבריש הזה לכתב עת הכי יוקרתי, סושל טקסט שעוסק בפוסט-מודרניזם, וקיבלו את זה לפרסום. ואז הוא צחק, ואז היה משפט נגדו, בטענה שהוא אמר, היי, אמרתי לכם, הכל פה חרת מה שהילדים אומרים, כן? ואז אמרו, זה לא יכול להיות, אתה פגעת באתוס. הוא אמר, איזה אתוס, הם מתקבלים לפרסום את השטויות שאני אומר. כן? ופחות אצלנו אקדמיים, הרבה פעמים, יש איזה פן מאוד קשה לפוסט-מודרניזם, כי הוא שובר היררכיות. הוא שובר היררכיות, ועיקר בתחומים של באמת שאני עוסק בהם. פילוסופיה, מדעי הרוח, לימודי תרבות, דברים כאלה. מהצד נאמר המזרחי של הקמפוס, יש לפעמים איזו עמדה שהיא בעיה. מצד שני, זה כן פורץ דרך. ואני חושב פוסט-מודרניזם לייט הוא לגמרי לא רע, הוא פותח קצת חשיבה מעבר לקופסה, בתנאי שאתם יודעים איפה הגבולות. אבל זה אישית אני, ואני חושב שמה שאני הכי לא אוהב בפוסט-מודרניזם זה לעשות דברים עמומים, בלתי מובנים, ולראות בזה יצירה בלתי גדולה. זה מביא לי כעס, כן? תהיה בהיר, תגיד כל מה שאתה רוצה, בהיר שאני אוכל לענות אליך, כן? אבל מה שיפה שאתה קורא טקסטים פוסט-מודרניסטיים, ויש לי פה איזה טקסט אחד של דרידה, אתה לא מבין, לא מבין מילה, שלא יגידו לי שמישהו מבין מה הוא אומר, גם הוא לא מבין מה הוא אומר. כולם, וואלה, 50 פעם, כן. טוב, אז זה האיש, לא, דווקא שמעתי הרצאה שלה, לא הבנתי מה הוא אומר, זה היה בשנות ה-80, אבל כנראה הוא באמת, שאני קורא דברים ושאני מבין כבר מה הוא אומר, הוא באמת יש פה דברים עמוקים מאוד. מישל פוקו, שאגב השפיע מאוד על ארצות הברית, על האקדמיה האמריקנית וכמעט על כל הדברים. טוב, לא ניכנס למה הוא רוצה לתת ביטוי למדוקאים, להומואים, אסירים, משוגעים, בוחן מחדש מושגים כמו כוח ואמת, וכמובן יוצא מתוך השבלונות, הייתי אומר, החברתיות של ניתוח חברתי לכיוון של ניתוח תרבותי, מודלים מאוד מבוזרים של כוח וחברה, לא ניכנס לזה. אמריקה, בעניין הזה, היא סוג של טארגט, סוג של מטרה של איזשהו מודרניזם שהגיע למיצויו, ולרוב זה מזווית צרפתית, מאוד מעניינים שהפילוסופים התיאורטיקנים הגדולים של הפוסט-מודרניזם הם פילוסופים צרפתיים, והרספציה שלהם, הקבלה שלהם נעשית על ידי אינטלקטואלים אמריקנים בצורה בלתי רגילה. אני חושב שאחד המעניינים ביותר זה אדם בשם ז'אן בורדיאר, סוציולוג, שגם כתב ספר שנקרא אמריקה, לכן הוא מעניין אותי בהקשר האמריקני, והוא בספר הזה, עם כל הביקורת שיש לי על הספר, שאגב תורגם לעברית גם, יש שם איזו תובנה מאוד מעניינת, שזה תובנת הסימולקרום, כלומר הוא אומר, אמריקה זה סרט, אמריקה חיה בסרט. דבר שאני ניסיתי להדגים בצורה קצת יותר קונקרטית, עם רייגן והקרטון שלו והסרט, והיה במלחמת העולם השנייה, כלומר לחיות באמריקה זה לחיות בעולם היפר-מציאותי, היפר-אקטיבי, כי הסרט הוא הקובע, כן? המציאות היא כבר לא מביטים בנוכחה, אלא מביטים בטלוויזיה שמייצרת המציאות, והדימוי שלנו על מלחמת המפרץ זה דימוי של מלחמת כוכבים כזאת, כי ראינו את זה בטלוויזיה, וזה בעצם יוצר לנו את הקונספט, והקונספט הזה הוא הבסיס לדיון שלנו, ובעצם הסרט הפך להיות הרפרנס, הסרט הפך להיות נקודת ההתייחסות, המסך הנע, הדימוי, המותג, אנחנו לא קונים חולצה כי היא טובה, אנחנו קונים חולצה כי מתגו אותה, והכניסו לנו לראש שהיא גיבורים בסרט הולכים איתה, ויש בה איזושהי קוליות, ולכן אנחנו עושים את זה. ובאיזשהו מקום אנחנו קצת איבדנו את המציאות. אתם בכל זאת רוצים את דרידה? אבל אני לא חושב עזבו, בחייך. הוא אומר שם משהו באנגלית צרפתית שאף אחד לא מבינים. כן?
שאף אחד לא מבין, ואחר כך שואלים אותו, וכביכול היעני המראיינת, היא רוצה להראות שהיא מבינה, אז היא גם לא מבינה, ואז הוא אומר לה עוד פעם, ועוד פעם, וברגע ששואל, הוא כמובן אומר, זה מובן, זה מובן, זה מובן, סימן שאף אחד לא מובן. ברגע שאתה אומר כמובן מובן, מובן, סימן שאף אחד לא מבין כלום. כן. אבל הוא יותר מעניין, פרדריק ג'יימסון, כי הוא יוצא נגד ההגות הפוסט-מודרנית, שהפכה להיות איזה סוג של האידיאולוגיה החדשה, הוא קורא לזה הדומיננטה התרבותית. אם הכל הוא בעצם כוח, והכל הוא שפה, ומציאות היא לא מציאות, והסרט הוא לא מייצג כלום, אלא סרט אחר שמייצג סרט אחר שמייצג סרט אחר, אז אנחנו נכנסים לעמדה של עקרות פוליטית, כי אנחנו כל כך מתוחכמים ויודעים שהכל זיוף, ויודעים שהכל מראית עין, ויודעים שבעצם אין למה לשנות, כי גם השינוי הוא בעצם, ואז זה יוצר אפתיות. ואז זה יוצר, הוא קורא לזה, אנחנו מעקרים את המימד המרדני מהחברה, קצת דומה למרקוזה בשנות ה-60. הוא אומר, יש משהו בפוסט-מודרניזם שמאוד אופייני לקפיטליזם המאוחר. הקפיטליזם המאוחר עיקר את המחאה, על ידי כך שהוא נותן מראית עין של כיף. כן? כוח הפיתוי החליף את כוח הדיכוי, ומול הפיתוי אין לי אמצעים שכנגד, כי אני, החברה הפתיינית הזאת, סוחפת אותי בתוכו, ומקסימום אני יכול להיות באיזה עמדה של גיחוך מתנשא כלפיה שלא מביאה לשום מקום. גם הפילוסוף ריצ'רד רורטי, גדול הפילוסופים האמריקנים של שנות ה-90, דיבר על המושג הזה שהוא מחפש רפורמה מהסוג של וולט ויטמן וג'ון דיואי, ולא מהסוג של ההוגים הפוסט-מודרניים שמציפים את האקדמיה באיזה מלל של תיקון שאי אפשר ממנו לצאת לשום מקום. כי הם לא מציעים פתרונות. ולא דוחפים את האדם לפעולת פוליטית, והתוצאה, אומרים החברה האלה, שהקפיטליזם מנצח. השמרנים, הקפיטליסטים, הכי אוהבים את הפוסט-מודרניסטים. כי אם הכל זה בעיני המתבונן, אז גם כל אחד יש לו זווית משלו, וכפי שאמר ידידי הפילוסוף טוד, ההיסטוריון פילוסוף טוד גיטלין, הפוסט-מודרניסטים כבשו את מדעי הרוח בברקלי, והשמרנים כבשו את הבית הלבן, וכל אחד מרגיש טוב. כן? כלומר, שזה יוצר איזה סוג של חוסר קומוניקציה מרוב מלל פוסט-מודרני. זה גם מסביר את הפוליטיקה של הזהויות. את המובן שבעצם אם אין שום דבר אמיתי, אז מה שיש זה זהויות, זה אימג'ים, זה דימויים, וצריך כמובן להתחשב בכל קבוצה ולכל בסיס, לכל מעמד וכל נטייה, וזה גורם לכך שאיבדנו את המכנה המשותף. ארתור שלזינג'ר ג'וניור, הליברל האחרון, אני קורא לה, הלך לעולמו לפני שנתיים, אחד ההיסטוריונים הגדולים באמת, וגם איש פוליטי, כתב בחרית ימיו ספר שהוא קצת סוג של קינה כזאת, כן? סוג של obituary, הספד לאמריקה, הוא קורא לזה The Disuniting of America. הוא אומר שכל העולם החדש הזה יצר לנו חוסר של מכנה משותף, כלומר, המכנה המשותף שהחזיק אותנו ביחד לא פועל יותר. וזה לדעתו, עכשיו זה לא פה, זה משהו אחר. זה לדעתו פוגע בסיפור האמריקני. אני חושב שהפגיעה הכי רצינית קורית בסיפור האמריקני ברגע שמנסים ליצור איזשהו סיפור עבר משותף שעליו אפשר לבנות זהות משותפת. כי אין שפה. כי הסיפור העבר משותף אסור להעליב אותו. פעם אסור להעליב אנשים. ה-PC זה סוג של שפה מאוד נימוסית שלא אומרת כלום. שפוחדת מלהגיד כלום, להגיד משהו, כלום זה משהו. היא לא אומרת כלום. כן? פוחדת מלהגיד משהו משום שהיא חוששת לפגוע ב... רגשות של זה, רגשות ואחרים. עכשיו, זה הופך את החברה להרבה יותר נעימה, אין ספק. הרבה יותר מנומסת. השאלה אם זה לא יוצר איזשהו וקום שבו לא עולה לדיון ציבורי, לא עולים לדיון ציבורי בעיות אמיתיות, שמה אנחנו נפגע במישהו ואז דברים לא יקרו. זה קורה ברמה הפרטנית לכל אחד מכם שיהיה בארצות הברית ורוצה להגיד משהו, ושעולים על איזה משהו רציני, אם אתה לא בחוג המשפחה, אתה רואה את התגובה ש... I'm not... discussing politics. בואו לא נדבר על זה, בואו נדבר על רייטים, או בואו נדבר על מכוניות האחרונות. כלומר, שאני הולך לברקלי ושם לא עוברים את ישראל, ואני אומר שאני מישראל, אז אומרים, או,
שיגידו שהם לא אוהבים, שאני אוכל להגיד להם כמה אני כן אוהב, ואז יתחיל ויכוח. שאומרים, או, אין סיבה. כי הם לא רוצים להעליב אותי, מסכנת עם ישראל. אנחנו כל כך שונאים את ישראל. ואז שלושת הקופים האלה, לא שמעתי, לא ראיתי, לא דמרתי, כן. יש משהו ב-PC שהוא כמו שלושת הקופים האלה, זה התעלמות מקונפליקטים כדי לא להעליב. מצד שני, זה באמת יוצר חברה נחמדה יותר, אז לא קוראים לניגרו ניגרו, וכמה אסור לקרוא להם בלק, וגם לא אפרו-אמריקן, היום זה אפריקן-אמריקן, אוקיי. האם זה משפר את מעמדם? לא יודע. לפעמים השפה לא תמיד משפרת. ועכשיו הסיפור ההיסטורי ולימודי זהויות, כלומר, מחלקות שלמות של לימודי זהויות פרטיקולרית צמחות בארצות הברית בשנות ה-80 וה-90, יש מאבק גדול, לא רוצים את הקאנון המערבי, רוצים לימודי אתניק, Asian American, African American, כל מיני קבוצות אתניות, וזה באמת הופך להיות, השמרנים קראו זה לימודי victim, victim studies, לימודי בציניות, כמובן האחרים כועסים על זה. זה, שימו לב, לקרב על ההיסטוריה, סופרנוז. האיטלקי יום קולומבוס. New Jersey Council of Indian Affairs has announced plans to disrupt Monday's Columbus Day parade in Newark. Council Chairman Del Redclay, Professor of Cultural Anthropology at Rutgers, your nose. I want to hear this. Council members and supporters will lie down in the path of Columbus Day marches, quote, in protest of Columbus's role in the genocide of America's native peoples, unquote. To launch their protest, the Native Americans and their sympathizers plan to begin a death watch tomorrow over the statue of Columbus in Christopher Columbus Park. Some fucking balls bad-mouthed in America, especially now. I thought Columbus was the hero of America. Oh, see, it's these Indians and the commie fucks. They want to paint Columbus as a slave trader instead of an explorer. You gotta admit, they did get massacred, the Indians. It's not like we didn't give them a bunch of shit to make up for that. Land. Reservations. And now they got the casinos. The fuck we ever get we didn't have to work our balls off for? I won't mind sitting on my ass all day smoking mushrooms and collecting government checks. You know what it is? I'll tell you what it is. It's anti-Italian discrimination. Columbus Day is a day of Italian pride. It's our holiday, and they want to take it away. Fuck them. But I never liked Columbus. בבקשה. חשבתי שלא יודעת למה. A lot of people are not so happy for Columbus. Because he was from Genova. What's the problem with Genova? The north of Italy always have the money and the power. They punish the south since hundreds of years. Even today, they put up their nose at us like we're peasants. I hate the north. Take it easy. I'm gonna take action here. בקיצור, בהתחלה הם נגד האינדיאנים שיוצאים נגד קולומבוס, ואחר כך הם אומרים קולומבוס זה יום גאווה בגלל שאנחנו איטלקים, אבל אז בהפוך ובהפוך הוא אומר, אבל אנחנו מנפולי וקולומבוס מגנואה, אז הוא בכלל דפק אותנו אז, אנחנו לא בעד קולומבוס, אז הם רבים ביניהם. כלומר, יש פה פרודיה של כך יום, כל אחד חושב אחרת, כל אחד חושב אחרת בכל הזהויות שלו, כי הם גם איטלקים, אבל גם איטלקים מדרום איטליה, וגם אמריקנים, ונגד האינדיאנים וכל זה, ולכן אתה לא יכול לעשות כלום עם ההיסטוריה. כי כל אחד, הגאווה של האחד זה הכעס של השני, זה הנקם של השלישי, זה הבושה של הרביעי, אז אולי לא נלמד היסטוריה ודי. רעיון טוב אגב. ויש קרב על ההיסטוריה בשנות ה-90, שקוראים לזה The National History Standard Battle. קרב מטורף. יש לי 5 דקות, נעשה את זה מהר. ואם אני לא אגמור, נמשיך את זה בפעם הבאה, כי זה הדברים שאני אוהב, וגם אני חוקר את זה. זה הבעיה כמובן, שאתה חוקר, אז אתה... לין צ'ייני, אשתו של דיק צ'ייני, בממשל בוש האב, היה מזכיר ההגנה, אם אני לא טועה, כן? היא קיבלה משרה של להיות ה-chairperson, יושב ראש ה-National Endowment for the Humanities, שזה קרן מדעי הרוח באמריקה, שאמורה... לתת המון כסף על פיתוח תכנים, והיא המומה מכך שהנוער לא יודע היסטוריה, ולכן היא נתנה מיליונים, עשרות מיליונים, כדי להקים את ה-National History Standard Project, שהוא גיבוש תכנים לאומיים אמריקניים, שכל ילד אמריקני לא יגמור את בית הספר בלי שהוא יודע את התכנים האלה, משהו כמו 100 מושגים אצלנו.
כן? אפרופו היסטוריה, יש ויכוח מאוד גדול על הבחינה האחרונה, מאוד מעניין. כן? מכל מקום, היא יצאה עם פרויקט אדיר, והגיעו 300 היסטוריונים ומורים ומכשירי מורים וסטודנטים ומנהיגים קהילתיים נכנסו לסיפור הזה של, של הסטנדרט, ובמשך 3 שנים קיבלו המון כסף כדי לבנות קוריקולום סטנדרטי שבכל רחבי ארצות הברית אי אפשר לחייב, אלא ימליצו. טוב, רצה הגורל שאחרי, ב-94 היא כבר לא שם, היא כבר באופוזיציה, דמוקרטים בשלטון, ומגלים לה שבעצם החבר'ה שעשו את הסטנדרטים זה אוסף של פרופסורים שמאלנים, מה שנקרא tenured radical, עם סטודנטים שמאלנים, עם פקולטה למדעי הרוח כאלה כמו פה, כן? ועם רמת אביב וכל מיני מורים כאלה, וצנבונים, וזה לא מה שהיא רצה. ופתאום יש בסטנדרטים בעיה של שפחות ורצח אינדיאנים, ומדברים על מקארתי, וג'ו וושינגטון מופיע רק 5 פעמים, בעוד שפרדריך דאגלס, עבד אמריקני בורח, מופיע 7 פעמים, ומה זה? ואז היא הלכה לוול סטריט ג'ורנל וכתבה מאמר שנקרא Bad and Sad Story. כן? אני לא רציתי שהסטנדרטים יהיו סטנדרטים של Bad and Sad Story, רציתי גאווה, רציתי פטריוטיות, פתאום קיבלתי היסטוריה אמיתית, אני לא רוצה את זה. היא לא אמרה ככה, כן? אתם רואים איפה אני עומד. ואז בוקה ומבולקה וצעקות ופוליטיקאים נכנסים לזה, וזה בחירות המשנה, אם אפשר לעשות מזה משהו נגד קלינטון, וניוט גינגריץ' אומר, צריך להחזיר לאמריקה, בראש לימבו, הפטריוט הגדול אומר, הורגים לנו את ההיסטוריה, ובקיצור, בוקה ומבולקה, מגיע לסנאט, הסנאט מצביע, 99 נגד 1, לא לאשר את הסטנדרטים, אחרי ששלוש שנים עבדו עליהם. וכל הפטריוטים הגדולים, ערב הבחירות, מצביעים לא לאשר את הסטנדרטים, כי הסטנדרטים הם un-American. עכשיו, אתה בודק את הסטנדרטים, הם היסטוריה. לטוב, לרע, למורכבות, ללא מורכבות, יש שם המון הפעלות, המון דברים מעניינים, יש גם איזה נימה ביקורתית, אבל יש גם איזה נימה לא ביקורתית, כי זה היסטוריה, זה לא זיכרון מיתולוגי. אבל השמרנים רצו משהו אחר, והתוצאה הייתה שהם החרימו את זה, והם עצמם, מה שנקרא, גינו את הסטנדרטים. כמובן, באמריקה אתה לא יכול להחליט מלמעלה מה ילמדו ולא ילמדו. העובדה שהסטנדרטים האלה קיימים ונמצאים במערכות לימוד שונות, גורם לכך שהרבה מורים משתמשים בהם, אבל הקרב הזה יצר, איך אומרים, אי נחת, ואיזושהי תחושה לא טובה שמשהו פה לא טוב, אפילו סיפור משותף אנחנו לא יכולים להעצים. וזה מתבטא בצורה היפה ביותר, ופה באמת אני אסיים, כי יש לי עוד חצי דקה, במה שקרה ב-1995, 50 שנה למלחמת העולם, להטלת פצצת האטום על יפן, בסמיתסוניאן אינסטיטוט, המוזיאון הכי יפה שם בוושינגטון, רוצים לעשות מיצג מאוד גדול סביב האנולה גיי, המטוס שנתן את הפצצה, ולפתוח את זה לדיון, יהיה חדר על המלחמה הקרה, ויהיה חדר על הפשעים שהפצצה עשתה, ויהיה חדר על התוצאות של היפנים, ויהיה חדר שישאלו שאלה האם זה היה הכרחי, ויהיה חדר שיגידו מה פה היתרונות הטכנולוגיים, ויהיו כל מיני הפעלות ועניינים, והיסטוריונים רבים בקורייטורס, ועוצרים מוזיאונים נכנסו לעניין וקיבלו מיליוני כספים, ואז תוך כדי העבודה, חוגים שמרנים כמו ותיקי חיל האוויר, או ארגון הליגיונרים האמריקנים, או החבר'ה מהמפלגה הרפובליקנית, מתחילים להבין שהולכים פה לעשות להם איזשהו מוזיאון, שהאנשים לא יהיו מבסוטים יותר מדי, שפתאום ישאלו כל מיני שאלות שלא צריך לשאול במוזיאון, ואז מתחיל צעקות בעניינים, והעוצר הראשי של המוזיאון מתפטר, ובסופו של מחליטים לא לעשות שום חדר ושום דבר, ופשוט להשאיר את המטוס ככה עומד, בלי הסבר, בלי כלום, ואני חושב שזה בדיוק הפוסט-מודרניזם בהתגנמותו, כלומר, לא נחליט, לא נגיד ככה, לא נגיד ככה, מה נגיד? נגיד, זה המטוס שהטיל פצצת אטום על יפן, שעכשיו שיקמנו אותו אחרי 30 שנה שלא היה משוקם. עכשיו תחשבו רגע, אבא וילד נכנסים למוזיאון, הילד שואל אבא, מה זה? אבא אומר, זה המטוס שהטיל פצצה על יפן, מה זה אומר? הוא אומר, לא יודע מה זה אומר, אם אבא יודע, הוא אומר לו ככה, השני אומר לאחר, השלישי לא יודע כלום, התוצאה בורות. כן? מרוב איזה סוג של לא להחליט ולא לפגוע בוויכוחים ופה שם, הקרב הזה גם כן לא כל כך הלך טוב. זה אינדיקציה לסוג של מלחמות תרבות שהתרבות הזאת מייצרת. מצד שני, מישהו יגיד לכם, זה בדיוק צרות של עשירים. שאתה נבד בעולם והכסף זורם והכלכלה צומחת, אז אתה מתעסק במוניקה לוינסקי בבעיות של היסטוריה, משום שאין לך בעיות אמיתיות. אבל עוד מעט תהיה בעיה אמיתית קטנה, אבל נתחיל בזה בפעם הבאה. טוב.